ראינו בפרק הקודם שאין עם ערבי. האם יש עם פלסטיני? זו שאלה לכאורה לגיטימית. אז כאן גם כן אנחנו נזקק לבלשנות. השורש של המילה פלסטיני כלל לא בערבית. זה שוב שורש בשפה העברית. פולש, פה למד שין. מכאן התפתח המושג פלשת, ארץ של הפולש. מה הכוונה? מדוע עברים קראו, השתמשו במושג הזה, פולש, פלשת? צריך לדעת שבערך במאה ה-12 לפני הספירה, הגיעו לארץ גלים של כובשים זרים. מאיי יוון. העברים שראו אותם מגיעים לחופי הארץ, קראו להם פולשים, כובשים, והדביעו את המושג הזה. הפולשים האלה, היווניים, השתלטו על רצועת החוף, בין עזה בערך עד לקריית גת, באזור קריית גתי, ועד שגורשו מן הארץ, המושג הזה פלשת ודבע. דוד המלך גירש אותה מהארץ, הרבה יותר מאוחר לא היו כבר פלישתים בארץ, הם נטמעו, השרידים שלהם נטמעו בעם העברי, והמושג הזה נשכח. במאה החמישית לפני הספירה, המושג הזה שוב הוא עלה על ידי סופר יווני בשם הרודוטס, שמצא בתוך מסמכים יווניים את המושג הזה פלישתי, שהעברים קראו לעם מסוים פלישתי, כובש זר. הוא כמובן לא הבין את המושג העברי, וחשב שזה מדובר באיזה עם יווני קטן שחי לו על רצועת החוף בארץ ישראל, מפני שבשפה היוונית אין את האות שין אלא רק סין. הוא קרא לעם הזה פלסטינוס. התעודה הזאת של הרודוטס נשכחה שוב. עברו עוד 400 שנה, הכובש הרומאי בארץ. יש מרידות נגד הכובש הרומאי, עד למרד בר כוכבא, במאה השנייה, בין השנים 132 עד 135. האימפרטור הרומאי, הדריאנוס, מדכא את מרד בר כוכבא, והוא קובע שנמאס לו מהעם המורד הזה, מכאן ואילך הוא ימחוק כל זכר של שמות עבריים בארץ הזאת. אין יותר יהודה, אין יותר שומרון, אין יותר גליל, אין יותר ארץ העברים, אין יותר ארץ ישראל. הוא מצא תעודה מהרודוטס, פלסטינוס. ואז הוא החליט לקרוא לארץ הזאת בלטינית, ברומאית, פלסטינה. ולראשונה, כך המושג פלסטינה בא במקום ארץ ישראל, על ידי הכובש הזר הרומאי. אדריאנוס לא הסתפק משינוי שמה של הארץ, הוא גם שינה את השם של ירושלים. הוא קבע שהיא תיקרא מכאן ועד אילך האליה קפיטולינה. האליה זה שם משפחה של אדריאנוס. הוא גם קבע ששכם לא תיקרא יותר שכם, אלא נאפוליס, עיר חדשה, בשפה רומאית יוונית. שנים עברו, המושג פלסטינה נשתכח.
עד המאה השביעית לספירה. שוב כובש מגיע לארץ. הפעם הכובש הערבי מוסלמי. כובש את הארץ, מגיע, הוא מוצא מושגים שהותירו הרומאים הביזנטים. את ירושלים הוא קורא לו, הוא קורא לירושלים איליה. הוא לא יודע מה זה. אז יהודים אומרים לו, אומרים לכובשים הערבים האלה, המוסלמים, מה זה איליה? ירושלים, אל-קודס, הקודש, עיר הקודש. אז הכובש הערבי אומר, הערבי מוסלמי אומר, אל-קודס, אל-קודס, אורסלים. אוקיי. אבל מה עם ארץ ישראל? הרי כתוב בקוראן, ארד בני ישראל. ארץ בני ישראל. לא כתוב פלסטין, פלסטינה. אין מונח כזה בקוראן. אבל היות והכובש ערבי מוסלמי הוא כובש, אז הוא משתמש במונחים של כובש. הוא מוצא שהמחוזות של אדריאנוס של בארץ ישראל חולקו למחוזות. אז הוא גם מחלק את הארץ למחוזות. הוא קורא לזה ג'ונדי פלסטין וג'ונדי אורדון וכן הלאה וכן הלאה. מה זה ג'ונדי? מחוז צבאי. מושג של כובש, קולוניאליסט, אימפריאליסט. אבל מה לעשות? אין בשפה ערבית האות פה. היא לא קיימת. יש פה. אז הכובש הערבי מוסלמי קורא לארץ הזאת פלסטין. במשך כמה עשרות שנים. שוב המושג הזה משתקח. חוזרים למושג ארץ הקודש. עד המאה ה-18 באירופה. האירופאים חושבים שהמילה פלסטינה היא מילה בלטינית. והרי עם היוקרה של השפה הלטינית, היא נראית כמו שפה מדעית. עדיף במקום לקרוא לארץ ישראל, ארץ הקודש, זה מושג דתי. וכבר במאה ה-18 החלו מושגים חילוניים לחדור. אז אירופאים אמרו לא, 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 לא. במקום ארץ הקודש, וארץ יהודה, וארץ ישראל, וארץ העברים, וארץ שומרון, וארץ הגליל, זה מזכיר יותר מדי את התנ"ך, זה דתי. לא, אנחנו רוצים מושג חילוני. החילו לקרוא לארץ הזאת פלסטינה. וכך השם התפשט. המילה הזאת, המונח הזה התפשט. הכובש האוטומני כבר לא קרא לארץ הזאת פלסטינה. אבל מי כן קרא לארץ פלסטינה? הבריטים. שוב כובש. הכובש הבריטי. אבל לא רק הוא. גם היהודים בטיפשותם ובבורותם הם קראו לארץ הזאת פלסטינה. הגיחוך הגיע עד כדי שב-1936 בוועידת פיל על מנת למצוא שביל זהב בין היהודים לבין הערבים, יש ועידה שמכנסים אותה הבריטים. בין היהודים הפלסטינאים, ככה הם קראו לזה, לבין הערבים הפלסטינאים. הנציג הרשמי של הערבים, עוני עבדל והד, קם ומוחה נמרצות ויוצא וסוגר את הדלת. הוא אומר, מה פתאום אתם קוראים לנו פלסטינאים? אנחנו ערבים. פלסטינאים זה יהודים. והוא יוצא מהוועידה, יחד עם כל המשלחת הערבית, מוסלמית. זה אומר שלא רק שאין עם פלסטיני,
לקרוא לארץ הזאת בשם פלסטין, זו בושה וחרפה, זה אלבון, זו השפלה לארץ הזאת. ומי שקורא לעצמו פלסטיני, פלסטיני, הוא כביכול מודה שהוא בעצמו כובש זר. חוץ מאשר הגיחוך הבלשני, שהמילה פלסטין למעשה זה פלישתים, עם האין שהוא מסמל את הרבים בשפה הרמית. כלומר, פלסטינאים זה פעמיים ברבים. זה כאילו, אני אומר, תל אביביים. גיחוך, השפלה, בושה, חרפה, ולמעשה התאבדות אידיאולוגית. אין עם פלסטיני, לא היה עם פלסטיני, וגם לא יהיה עם פלסטיני.